אולי תכין אותנו ותבדוק אותנו לקראת המורים האלה. שלום, שלום. אני רואה שכולם הגיעו. יפה, יפה. אנחנו נשנן היום את שמות הסופרים והמשוררים, כן? של בחינת הבגרות. אתם מוזמנים לחזור אחריי. רדק רנק רשבג ילג ומנדל אברמוביץ'. רדק רנק רשבג ילג ומנדל אברמוביץ'. ריחל מיכל שדל רמחל מלל ורבינוביץ'. וייזל, לוינזון ולבנזון ושמעונוביץ' ברקוביץ' וברנר שופמן גנסים ברדיצ'בסקי פרץ פרישמן פיירברג וביאליק צ'רניחובסקי ולחובר ושניאוקלוס ופיכמן בורינובסקי. אגנון הסס ואלתרמן ועמיחי ואבידן נתן זך ורחל איתן וביאליק צ'רניחובסקי קלויזנר אורינובסקי וממזיין וולפובסקי ואת כולם צריך ללמוד אפילו לאהובסקי. אש ורבינוביץ' ברש ושמעונוביץ' ועל כל אלה מוכרחים בחינת בגרות לכתוביץ'.